בא לי לישון. סיפור קצר לפני השינה, כתבה ריקי זקן. כל מה שבא לי עכשיו זה לשכב על הגב ולהמציא לי חלום על ג'ירפה וצב, מעליהם מאבאב, כוכב, צב אב. לומר תודה ליום שהיה, היה יום טוב, תודה. כל מה שבא לי זה לחבק חיבוק שלא נגמר לי. לנשק נשיקות עגולות, עלך ימין, עלך שמאל, ועל המצח, וללכת לישון עם אור הירח. לעצום עיניים וביי ביי, לילה טוב לי ולכל אוהביי. הולכים לישון, כתבה ריקי זקן. ג'ירפות הולכות לישון, זברות הולכות לישון, פילים הולכים לישון, ואפילו גם פרות. וגם אנחנו הולכים לישון. כבשים הולכים לישון, גם סוסים הולכים לישון, כלבים וחתולים ואפילו נמלים, דולפין וגם דגיגון. וגם אנחנו הולכים לישון. עכברים קטנים הולכים לישון, נמרים גדולים הולכים לישון. גם ציפורים ופרפרים ואפילו הדבורים, קיפוד ודביבון. וגם אנחנו הולכים לישון. חלום של קיץ, כתבה ריקי זקן. הלילה אחלום על גלי הים, איך הם יודעים לקצוף ונשברים בקטן על שפת החוף.
הלילה, אחלום על החול הזהוב. אחלום על יום קיץ רטוב, עד שיגיע דולפין. לומר לי, לילה טוב. אביט אל תוך המים ואמצא את הדגים. אומר להם כבר לילה, רק אצלם נראה שהם ערים. שהירח המלא מניח על הים אורות, גם הדגים הולכים לישון בין קונחיות. אחלום על רוח כלילה של קיץ נחה על המים, והגלים יורדים ועולים ולא מתבלבלים ולא משתוללים. שמש הלכה וירח יצא ויצאו כוכבים, שרנו שיר שקט שאנחנו אוהבים. הלילה אחלום על גלי הים ביום קיץ רטוב, והנה בא דולפין ואמר לי לילה טוב. ברכה מהירח, כתבה ריקי זקן. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה שמח וחלומות נחמדים. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב וחלומות מתוקים. ברכת לילי, שזור כוכב בשערי, והכוכב ישיר את שירי. ברכת הכוכב ירח, שלא יפסיק לשיר. ברך אותי ירח, בשלמותך. ברך אותי, בצחוקך. בקולך לוחש לי סיפור, ברך אותי ירח, בסיפור לילה טוב, שמח. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב. לילה טוב ינשופי, כתבה ריקי וקן. להתראות ינשופי, לילה טוב. הלילה מחבק חיבוק של דוב.
פנשופי מפהק. עוצר את הראש. בואי על נקודה אחת במרחק, עד שגם היא נעלמת, וינשופי נרדם. להתראות ינשופי, לילה טוב, הלילה מחבק חיבוק של דוב. וינשופי נרדם. להתראות ינשופי, לילה טוב, הלילה מחבק חיבוק של דוב. וינשופי מפהק, עוצר את הראש. בואה על נקודה אחת במרחק, עד שגם היא נעלמת, וינשופי נרדם.